אתם מבינים שהייתה שם משפחה שם בפנים כשהם פוצצו את זה? Да, прямо в машину попало. غالبية الجثث وصلت إلينا إما محروقة أو مبتورة الأعضاء. בגלנט, שר הביטחון, איזה ביטחון ואיזה מגפיים ואיזה נעליים. איפה הביטחון? אני תקועש. אללה תקועש הונה. תמיגוש ברצפה. לבית. ברוך השם אין פה לקודים, הכל ערוס. סמיכות חדרים, מרחיבות חדרים. אז מה, רואים פה מפה לשם? לא נשאר מהתחנה כלום, הכל רסיסים, יש גופות עדיין של מחבלים בתוך התחנה. יש גופות של מחבלים בתוך התחנה. זה פשוט זוועת עולם. זוועת עולם. אני מכיר את הקיבוץ, אני מכיר את האנשים, תראו. אני לא יודע איך אני... מאוד שכל כך אהב ללכת איתם.